אמרתי, כן, או סוג של ניתוק תלות. ניתוק זיקה. כן, נכון, כן. אתה יודע, זה כמו ילדים שיש להם כלב, ואז הוא מת, אז מביאים להם עוד כלב, תוך שנייה הם כבר מתרגלים ונגמר, הם היו תלויים בו, ואז מביאים לו, זה טוב, אין תחליף, אבל... כמו ילד, אם הוא מספיק קטן, אז אם הוא רואה ברחוב בן אדם זר, הוא אחרי להגיד, והוא מביא לסוכר, הוא אומר, זה אבא שלי. כן. כאילו, מה אכפת לו, הוא יותר טוב, אז הוא אבא שלי. כאילו, זה לא אומר לו הרבה. נכון. אז אני רוצה להיות במצב הזה. פונקציונלי. אז אני רוצה להיות במצב הזה. ללא תלות, ללא תלות. טוב, תקשיבי. כן. בוא נהיה ספציפיים. את, יש לך, מה אמרת? תלות רגשית באבא שלך. כן. לדוגמה, כן, אבל זו התלות הכי חזקה שלי, כן. עכשיו, התלות הזאת מכניסה אותך לחרדה, ומה יקרה ביום שתרצי להתמודד בלעדיו? ומתישהו זה יקרה. עכשיו, את רוצה להיפטר מזה. עכשיו, תקשיבי טוב טוב מה הדרך. שלב א', את הופכת, אני מסביר לך פה שיטה שהיא נכונה לכל תחום, ואת יכולה אחר כך... להפיץ אותה בעולם ולעשות מזה הרבה כסף. בסדר? כאילו זה נכון 100%. שלב ראשון, את הופכת צורה למהות. Okay. מה זה אומר הופכת צורה למהות? זאת אומרת שאת קודם כל מאתרת את המהות של אבא שלך. מה זאת אומרת? יש אני אוהבת את אבא שלי. מה הצורה? אבא שלי. עכשיו, את האני אוהבת את אבא שלי צריך להחליף אותו למשהו אחר. צריך להיות אני אוהבת את משהו אחר. קודם כל, מבחינה עקרונית, בלי זה מה להתקדם. אפשר להתקדם, אבל בואי, צריך לעשות את זה מובנה. במקום אני אוהבת את אבא שלי, צריך לתת משפטים אחרים. צריך לתת אני אוהבת את, שזה אני מקבלת כרגע מאבא שלי. אוקיי. קודם כל, בראש פה, את צריכה לנתק את האני... איך עושים בראש? באמצעות הבנה. איך עושים בראש? עוד יש לך עושים בלב, תקשיבי. איך עושים בלב? את יש עושים בראש. איך עושים בראש? על ידי שאת מדברת איתי עכשיו, אבל בואי אני מסביר לך מה הרעיון. קודם כל ככה, למה אני אוהבת את אבא שלי, זה בעצם מסביר לך מה הדברים שאת אוהבת במקום אבא שלך. עכשיו, זה לא אומר שאת מתנתקת מהתלות באבא שלך, אבל זה התחלה, הצעד ראשון בשרשרת. כן. את מבינה את הרעיון? מבינה את הרעיון. מה את מבינה? אני צריכה לעשות הבדלה בין מהות לצורה, להבין את המהות. ואז במוח, במקום להגיד אני אוהבת את הצורה, להגיד אני אוהבת את המהות שאני משיגה אותה כרגע באמצעות הצורה. נכון. יפה. איך אוספים את המהות של משהו? שואלים, למה? אינסטינקטיבית. למה אני, איך, מה המהות שבגללה אני אוהבת את אבא שלי? לא, סליחה, אני אוהבת את אבא שלי, מה המהות של זה? לא יודעת מה המהות שלך. איך נחשוף את המהות? נשאל למה אני אוהבת את אבא שלי. אז נגלה מה המהות של האהבה שלך כלפיו. כנראה לגבי בן זוג, כסף, בריאות, עישון, מזון, לא משנה מה. לדוגמה, אני רוצה להפסיק לאכול אוכל לא בריא. למה אני אוכל? אני אוהבת אוכל לא בריא. זה לא אני אוהבת את הפיצה, אני אוהבת את התחושה הטובה ש... קודם כל, בראש, זה לא אני רוצה לעשן, זה אני רוצה... ואני משיגה את זה במציאות האישור. אוקיי. כנה לקבל כל התמכרות, בכל סוג, בכל סיפור. נשמע מאוד פשוט. נכון, עושים את זה עכשיו. אם תיישמי, זה פשוט. פעם עוד אחד שווה, שתיים. יפה. אז בוא נתחיל. למה אני אוהבת את אבא שלי? למה את אוהבת את אבא שלך? נותן לי להרגיש טוב. עכשיו, ככל שתחשפי יותר סיבות, ככה בעצם זה יעזור לך להשתחרר מלאהוב את אבא שלך, מלהיות תלויה בלאהוב את אבא שלך. אני יכולה לאהוב אותו, אבל לא תהיה תלויה. כן. עכשיו, אם את לא תחשפי את כל הסיבות, זה לא יעבוד. למה זה לא יעבוד? כי יכול להיות שיש סיבות נסתרות, שהן כאילו כמו חוט חזק כזה, שאם את לא תחשפי אותו, אז למרות שתחשפי המון סיבות נוספות, אבל את הסיבה המרכזית לא חשפת. אז כאילו יש כאילו קשר, זה כמו נגיד שאתה מתפטר מאיזה בעיה, אבל אתה עדיין מחובר אליה בזווית אחרת. אוקיי. יפה, אז צריך כמה שיותר להיכנס לעומק. אוקיי. למה אוהב את אבא שלך? זה הגנה, הגנה, ביטחון. מה הדברים הכי עמוקים שהוא מסמל עבורך? אני חושבת
הגנה, ביטחון? עזרה. אהבה לנותניי. ככה אני מרגישה ממנו. אהבה לנותניי. אין דברים כאלה. באופן יחסי, אוקיי. כן. טוב, כאילו, ביטחון זה כסף, לא? כסף. כסף. הנה, אתה יודע, כותל כזה. כותל. כאילו, הכל. לא, אל תגידי הכל. טוב, לא, לא עושה את זה. כי זה לא אמת, לא, כי זה לא אמת. בוא נהיה, אנחנו לא רוצים ליצור פה... בוא נהיה יותר קונקרטיים. אוקיי, אז מה שאמרתי, הבנה, ביטחון. זה מין תחושה שהכל אפשרי איתו. הוא קבל אותי בכל מצב. הכל אפשרי איתו. את בעצם מבינה מה אמרת? כן, כל הדברים שלא מוצאת בעצמי. לא, משהו אחר מה אמרת. מה אמרתי? בעצם אמרת שאת לא אוהבת את אבא שלך בכלל. את משתמשת בו. כן. מנצלת אותו. מנצלת אותו בלי בו. כן. סתם, לא משנה אם את מנצלת אותו. לא תמיד, את אמרת, מה אמרת? אני לא אוהבת את זה לא כלום. אני לא יודעת מה שנותן לי, אם הוא מפסיק לתת לי את זה. שיעמוד. מה אמרת שאת אוהבת את זה לא? את אומרת, בואי נאמר את זה. מה אמרת? אמרתי, הגנה, ביטחון, כסף. נכון. טוב, משמעות גם אתה יכול להוסיף. למה, למה? תגידי, למה משמעות? איך קשור משמעות? כאילו אני מרגישה שיש משמעות לחיים שלי כשהוא נמצא. למה, איך? בלעדיו משהו חסר, ומאוד קשה לי להבין מה, אבל אני מניחה ש... אולי בלעדיו מספיק טוב לך, כדי שלא תצטרכי לחפש משמעות. שזה כאילו נותן לך תחושה של משמעות, במובן שכשהוא איתך, אז את לא מחפשת משמעות. נכון, נכון. טוב לך, מה אכפת לך במשמעות? כאילו, כן. כן, כי נותן לתחושה של לא משנה למה, הכל טוב. נכון. אבל אם את בלעדיו, את אומרת, מה המשמעות? אבל אם את איתו, את לא מחפשת את המשמעות. נכון. לא שיש לך משמעות, מה המשמעות? תוך לגלידה, מה המשמעות? אין משמעות. אבל לא צריך משמעות, הכל בסדר. נכון. אתה מתחיל לחפש את המשמעות כשלא טוב לך. נכון. אוקיי. עזרה. כותל מה נובדי, מישהו לשתף אותו, הכל אפשרי במחיצתו, אהבה אל התנאים, מקבל אותך אל התנאים, נותן לך משמעות לחיים. אוקיי, אז קודם כל, עכשיו זה השלב שבו אחרות עוברת אלייך. כן. אני עדיין יכול לעזור לך, אבל אף על פי כן את צריכה לקחת אחריות. עכשיו אני אסביר לך מה זו פרקטית. אם את רוצה שהתהליך הזה יעבוד, את צריכה ליישם את מה שאני אומר לך. מה זה אומר פרקטית? זה אומר שאסור לך, מהיום ואילך, לחשוב אני אוהבת את אבא שלי. את תמיד שאת אומרת, אני חושב, כאילו אסור לך יותר לחשוב את זה. זאת אומרת, מה כן, אז מה אני אחשוב? זה לא אני אוהבת את אבא שלי, זה אני אוהבת את תחושת ההגנה, ביטחון, כסף, עזרה, כותל, הכל אפשרי, אבל לא תנאי, קבלת תנאי, משמעות לחיים, שאני מקבלת כרגע מאבא שלי. זאת אומרת, אני מחליפה את האבא בכל הדברים האלה. כן, זה המהות. זה המהות. ואיפה מצאת מישהו שימכור לך את כל המוצרים האלה? אבא שלך, אבל את לא אוהבת אותו, את אוהבת את הדברים האלה. קודם כל בראש, את חייבת להכניס טוב טוב. אני לא אוהבת אותו, אני אוהבת את הדברים שהוא כזה. איך עושים את הראש? מאוד פשוט. מאוד פשוט. מאוד פשוט. מאוד פשוט את מה שאומרת. מה יותר אמת בעינייך כרגע? מה יותר אמת? אני אוהבת את אבא שלי, או אני אוהבת את תחושת ההגנה, הביטחון והאהבה ללא תנאים שאני מקבלת מאבא שלי. מה יותר אמת? מהות. לא, תראי את... לא, לא המהות. מה יותר... איזה משפט, עכשיו אני אשאל לשים אותך פוליגרף, שבודק בדיוק כמה... ותגיד לי שני משפטים. אני אוהבת את אבא שלי, או אני אוהבת את התחושות הטובות של ההגנה, ביטחון, עזרה, שאני מקבלת מאבא שלי. איפה את זה שאת יותר דוברת אמת? עם הרגש, עם אבא שלי. עם הרגש. תסבירי. זאת אומרת, זה מפעיל אצלי רגש, אני אומרת, אני אוהבת את אבא שלי, אז בוא לגרפירו שאני אוהבת את אבא שלי. לא, אני מתכוון לומר, מה בעינייך יותר אמיתי? איזה משפט יותר בעינייך מייצג את המציאות האמיתית? אמיתי, אמיתי. מה יותר נכון לומר?
היא אוהבת את אבא שלה, או היא אוהבת את הדברים הטובים שהיא מקבלת מאבא שלה, והיא אבא שלה נותן לה, לכן היא אוהבת את אבא שלה. זה קשה לעשות הפרדה הזאת, כאילו מה עשו מרדת? את רוצה להתנתק, גם קשה להתנתק מתלות רגשית, נכון? אבל את רוצה להתנתק. נכון. אז אנחנו צריכים לעשות הפרדה. בסדר, אני יכולה להתמרמר קצת, שנייה. טוב, בסדר. לא, כאילו... אבל כל מה שאנחנו מנסים לעשות זה את ההפרדה הזאת. זה קשה לי אבל, זה קשה לי לעשות את זה. זה קשה לי לעשות את זה. למה? כי זה כאילו... כן, כי זה כאילו לנייר, אבל צריכה באיזשהו שלב כאילו את הנייר. נכון. לעשות את התהליך לפני. בלי זה, את עדיין... אם את אומרת, תראי, מה את בעצם עושה, שאת אומרת אני אוהבת את אבא שלי, הופכת את האפשרי למחויב. אוקיי. למה? תסתכלי. מה את רוצה יותר? הגנה, ביטחון, עזרה, כותל, הכל אפשרי, אבל התנאים, קבלת תנאים, משמעות לחיים, או אבא שלך? מה את רוצה יותר? את כל ה... את כל אלה, נכון? עכשיו, אם הייתי אומר לך, את יכולה להשיג אותם דרך איציק, היית רוצה את מחפת לך, קח את איציק. נכון. מה יותר חשוב לך? מה יותר מחויב לך שתשיגי? לאהוב את אבא שלך, או הגנה, ביטחון, עזרה, אבל התנאים? אבא שלך. מה? את אבא שלך. יותר מחויב. לא, מה יותר מחויב לך? מה את חשוב לך יותר בחיים להשיג? יותר מחויב לי, אוקיי, מה יותר הגיוני, יותר קל. כן, את כל הדברים האלה. אז מה רק אפשרי להשיג אבא שלך? זאת אומרת, תמיד, כשאת אומרת אני אוהבת את אבא שלי, את בעצם הופכת את האפשרי למחויב. כי אבא שלך הוא רק אפשרי. אפשר לקנות את זה ממנו, אפשר לקנות את זה ממישהו אחר. מה יותר מחויב? בלי מה את יכולה להסתדר? בלי הדברים האלה או בלי אבא שלך? אם יהיה לך אבא שלך בחיים ולא נותן לך את אלה, הסתדרת? אם הוא לא נותן לך... אהבה ללא תנאים, לא נותן לך קבלה ללא תנאים, לא נותן לך משמעות לחיים, לא נותן לך עזרה, לא נותן לך ביטחון, לא נותן לך כלום. אז אבא שולבת לאבא שלך? כן, אני בטח שהייתי ממש שולבת אותו. יפה, עכשיו. ואם היית מקבלת את כל זה מישהו אחר, אז סבבה, גם למה שאני אוהב את אבא שלי, אני אוהב אותו רגיל נגיד. זאת אומרת שמה יותר מחויב זה. עכשיו תקשיבי טוב טוב, כי כל מה שאני מלמד צריך ליישם את זה בסוף, אם רוצים. לא להפוך... אם את רוצה, לא להפוך את האפשרי למחויב. אבא שלך הוא רק אפשרי, הוא לא מחויב. זאת אומרת, מה מחויב? להשיג את הדברים האלה. מה אפשרי? להשיג את זה באמצעות אבא שלך. אולי יש דרכים אחרות. אבל ברגע שאת אומרת, אני אוהבת את אבא שלי, את בעצם הופכת את האפשרי למחויב. את לוקחת דבר סובייקטיבי, אומרת, הוא המהות. אבל לא המהות, הוא רק צורה. עכשיו, להצמד לאמת, זה בדיוק זה הכוונה. מה שדיברנו, מה, מה להצמד לאמת? מה להצמד לאמת? הנה, הנה, דוגמה, זה להצמד לאמת. שאם עוברת לך מחשבה בראש, אני אוהבת את אבא שלי, את אומרת, לא נכון, זה לא האמת, אני לא אוהבת אותו. אני אוהבת את ההגנה, ביטחון, עזרה, ואהבה, וכו' וכו', שאני מקבלת ממנו. אוקיי, אבל, שאלה, אם אני לא מוצא את זה בפנים... לא משנה. מה זה לא משנה? תעצרי. קודם כל, מה יותר אמת? מה יותר אמת? זה או אני אוהבת את אבא שלי? לא, מה את אוהבת? אני אוהבת... מה את אוהבת? את המוכר במכולת? או את מה שאת קונה אצלו? את המוצרים. את המוצרים, והיא אומרת, לא, אני אוהבת אותו, מה יהיה שיסגרו את המכולת? יהיה מכולת אחרת. מה יהיה? ואם לא יהיה, אז לא יהיה. לא, אני התאהבתי בו, ואם הוא ימות, הוא רק מוכר במכולת, מה את רוצה ממנו? אתה מבינה מה אני מתכוון? אני מבינה מה אתה אומר, כאילו זה, כשאני מסתכלת, אני אומרת, בואי, זה די... יש כאילו קטע רגשי, אתה מבין? כאילו נכון ש... קטע אשלייתי, אשלייתי. אשלייתי. כשאתה עושה את זה ככה, אז אני באמת אומרת, וואלה, כאילו... זה גם אומר... לקנה ירקות במקום אחר, אבל... את אומרת, אבל למה שמישהו במקום אחר ימכור לך ירקות באיכות שהוא מוכר לך? גם לך. את אומרת, הוא מוכר לך, כי יש לו תירוץ. נכון. לרגע, אני מניח שאם אני אשאל את אבא שלך מה הוא חושב עלייך, הוא יגיד שאת נותנת לו משמעות לחיים, שאת אוהבת אותו בלתנאים, שאת שמחת החיים שלו, שהוא מרגיש במחיצתך, את מקבלת אותו איכשהו. כן, משהו כלשהו. זאת אומרת, מה זאת אומרת בעכשיו? את אומרת, אבל למה שמישהו אחר ייתן לך את הפריבילגיה הזאת? סתם מישהו ברחוב יגיד לך, אני אוהב אותך בלתנאים? איזו סיבה שאוהב אותך בלתנאים? נכון. אז את בבעיה, את אומרת, אז מי אוהב אותך בלתנאים? נכון. כן, בסדר, אבל קודם כל חייבת לדעת את האמת, שאת לא מחפשת. אבא שלך הוא לא מה שאת מחפשת. אוקיי. את זה אני מבינה. חובה או מבינה? אני בטח לא חובה, אני מבינה. בואי נתחיל פה. אני אומר לך שאם את תתחיל לחוות את זה יותר, את לאט לאט תיפטרי גם, גם, גם אפילו יותר תוכל לוותר עליהם. בשביל לחוות את זה, אני צריכה שיהיה לי חיבור ישיר למקומות האלה. זה מה שאני... מה לחוות? בשביל לחוות את ה...
את הפרידה הזאת, נגיד ככה, את המהות בצורה... את צריכה לקבל על עצמך קבלה אחת. אני לא משקרת יותר את עצמי. אוקיי. לא מעניין מה יקרה בכלל. לא מעניין מה יקרה. מה זה משקרת? אני לא משקרת. לדוגמה, באופן יחסי, להגיד אני אוהבת את אבא שלי בראש, זה לא אמת. אוקיי. זה כמו להגיד אני אוהבת את המוכר המכולת. אין לי שום קשר איתו. אני אוהבת את משהו, משהו קבלה שאני מקבלת ממנו, לא אוהבת אותו. אוקיי. אז זה נשמע אכזרי, גואלי, אגואיסטי. לא אכפת לי מה זה נשמע, אוקיי? אבל זה נותן לך... זה לא יותר גואלי ממה שאני מרגישה עכשיו. זה מה שרציתי להגיד. רציתי להגיד, את באת אליי בבקשה, אמרת לי, אני רוצה להתנתק רגשית. נכון. עכשיו, אם היית אומרת לי, אני רוצה להיקשר רגשית, הייתי אומר לך, תעשי הפוך. במקום להגיד, אני אוהבת לצאת איתו למסעדות, תגיד, אני אוהבת אותו. במקום להגיד, אני אוהבת את הבילויים איתו, תגיד, אני אוהבת אותו. במקום להגיד, אני אוהבת את הסוף שבוע איתו, תגיד, אני אוהבת אותו. תעשי הפוך. אם את אומרת, אני רוצה להיפרד ממנו, תגידי, אני לא אוהבת אותו, אני אוהבת לצאת איתו לסוף שבוע. אותו דבר, הפוך. סבת באה אליי בבקשה, אני רוצה, אותו פעולה, הפוך. אני מסביר לך עובד המוח, כזה עובד המוח. טוב, לא, כי זה כאילו נשמע, מה, הכל פה אינטרסנטי, הכל אגואיסטי, כי מה זה אומר? שגם מי שאוהב אותך לא באמת אוהב אותך. את מבינה כאילו את המשמעות של זה? אני מבינה, אבל זה אגואיסטי. זאת אומרת שאם מישהו פעם מחמיא לך על משהו, הוא בעצם לא מחמיא לך, הוא בעצם... מחמיא לתחושה שלו. עד עשית תחושה טובה לא, ואז הוא החמיא לך, אבל זה בכלל לא לך, זה בכלל כאילו הוא השתמש בך בשביל עצמו. טוב, עוד לא הגענו לזה. לא, בסדר, אני לא... לא, כי אם אני מתחילה לחשוב על זה ככה, זה לא רואה, זה לא טוב, אתה מבין? לא, בסדר, אוקיי, לאט לאט. אוקיי. אז תתחילי מההתחלה. מה את רוצה? אני רוצה לעבוד על התלות הרגשית שלי, ואני צריכה לעשות את זה דרך זיהוי של המהות והצורה, או הפרדה. את עכשיו בעצם הסברת לי מה את הולכת לעשות. אני שאלתי מה את רוצה. אמרתי לפני, לא? לא, מההתחלה, אחרי ששוחחנו, עכשיו נתחיל מההתחלה. אני לא רוצה שיהיה... אחרי כל מה שהבנת, מה את רוצה? לא רוצה שיהיה תלות רגשית. במה? במשהו, במישהו. באבא שלי. באבא שלך? את לא רוצה שתהיה תלות רגשית? אבא שלי ועוד. אבל את לא תלויה רגשית באבא שלך. אבל אמרת מההתחלה. מההתחלה עם ההבנה... לא, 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 כן, לא. תחשבי שעכשיו אנחנו מתחילים מחדש את הפגישה. כן. מה את רוצה? שלום, מה את... אחרי כל ההבנות שקרה עכשיו, בוא נראה מה הבנת. מה את רוצה? אני לא רוצה להיות קשורה רגשית. למה? את תלויה רגשית במה? באבא שלי. באבא שלך. או במהות? כן, במה את תלויה. מה את מפחדת שלא יהיה לך? את המהות. מפחדת שאבא שלך תמות, או את מפחדת להישאר בלי הגנה ביטחון כותל אבא? גם, כן. מה גם, מה גם, מה גם, מה גם, אין גם, מה גם. מה האמת, אין גם. אוקיי. לא, אני מנסה להסביר לך. אני מבינה, אבל זה לא ממש מדויק, אתה מבין? זה בואי נדייק. זה לא ממש מדויק. בואי נדייק. כי אתה יודע, גם יהיה לי את כל הדברים האלה, עדיין הוא יחסר לי. באמת? כן. למה? ככה, כי אני רגילה לראות אותו 30 ומשהו שנה. ואז? זה יהיה קשה. באמת? כן. ואם יש עץ תפוחים מול הבית של רגע לראות אותו? גם יחב לי קצת, לא סתם צוחקת. לא, לא, אבל אם גם צורך העניין הזה בעל חיים או משהו כזה, גם קשה לי. טוב, בעל חיים זאת פעם נותן לך משהו רגשי. נכון, מאוד חזק. אז בגלל שזה נותן לך משהו רגשי. נכון. אבל אם יש לך את זה ממקום אחר? נכון. אם עוד 30 שנה רגילה לשתות במים, יודע מה, ופתאום מוצאים לך מיץ, אכפת לך ואת לא שותה מים? שותה מיץ. אם באמת כל היתרונות שיש בדבר הזה את משיגה במקום אחר, באותו רגע מתנתק לך תלות, מה לך לדבר הזה? אוקיי. מה אוקיי? עכשיו, אני מבינה מה אתה אומר. לא, מבינה, מרגישה, חובה, מחלימה. לא, כאילו, זה קצת קשה לי לעיכול, אבל... מה קשה לך לעכל בזה? כאילו, אתה יודע, זה פוצצה לי איזה בועה בפנים עכשיו. שמה? אתה יודע, כאילו, אבא שלי זה אבא שלי, הוא סוג של... אבל בעצם זה לא ממש נכון, כי אני יותר תלויה במהות מאשר בצורה. יותר? אני תלויה, לא ממש מרגישה את זה, מאוד שאני חסרה. לא, זה טוב מאוד, אז אנחנו מנסים לבדוק מה האמת. אני לא ממש מרגישה. יש מקום, קוראים לו הקוסמוס. כמה זה גדול? מאוד גדול. בתוך הקוסמוס הזה יש פחות מגלגיל אבק, שקוראים לו כדור הארץ.
בתוך הגרגיר אבק הזה שקוראים לו כדור הארץ, זה יותר קטן, כן? אבל בתוך הגרגיר אבק הזה שקוראים לו כדור הארץ, יש עוד שני גרגירי אבק קטנים, אחד זה את, השני זה אבא שלך. והוא גורם לך להרגיש חזקה ביחס ליקום. מבינה כאילו? כן. זה כל הסיפור. אוקיי. זאת אומרת, הוא אוהב אותי בלי תנאים, הוא אוהב אותי בלי תנאים. מי הוא בכלל? מה הוא? הוא סתם גרגיר. לא, הוא אבא שלי. אוקיי. תקשיבי, אני בעצם מנתק לך את הרגשות שלך ביחס ל... כן, אז אנחנו רוצים להתקיע שלויה, בסדר. ביחס להרבה תשומות, לא, כי זה במכה אחת מוריד המון דברים, זה לא רק אבא שלך. ולכן זה קשה. זה כמו סוג של להתאבל, סוג של פרידה, סוג של אובדן אפילו. נכון. את כאילו מרגישה פרידה רגשית מכל הישויות שאהבת עד היום. יש פה אישו? סתם. כן, יש. אבל מצד שני, בכל פעם שאת נפרדת מצורה, בעצם מתחברת למהות. זאת אומרת, וואלה, באמת אני לא אוהבת את זה, אני אוהבת את המהות בכלל. זה נכון, נכון. אוקיי. שאלה איך אני ארגיש את זה, אבל בסדר. ככל, ברמה העקרונית. ככל שיותר פעמים, ברמה של היום-יום, תקחי, אני אומר לך את זה כנוסחה עקרונית מוחלטת. ככל שתקחי יותר דברים בחיים שלך ביום-יום, ותשאלי את עצמך למה אני אוהבת את זה, ככה זה יחזק אצלך את המקום להתנתק מהתלות בצורה ולהתחבר למהות. לדוגמה, נגיד את נועלת נעליים מסוימות. את אומרת, איזה נעליים יפות? למה אני חושבת שהנעליים האלה יפות? למה? למה אני אוהבת אותו? למה אני שונאת אותו? למה הוא מוצא חן בעיניי? למה הוא לא מוצא חן בעיניי? ככל שתקחי ביום-יום באופן כללי, יותר פעמים, ותשאלי למה אני רוצה את זה על משהו, או למה אני לא רוצה את זה, או למה אני חושבת שזה טוב, או למה אני חושבת שזה רע. ככל שתעשי את זה יותר פעמים, ככה במוח שלך את התרגלי להסתכל על המהות ולא על הצורה. אז במילה, כשתראי את אבא שלך, את תביני שזה לא הוא, המהות הוא רק הצורה. אבל, אם במשך היום-יום את תזניחי את כל הנושא הזה, ותאמיני למציאות איך שהיא, בלי לברר למה, אז פתאום יבוא אבא שלך ותגידי, כן, אבל אני אוהבת אותו, אני אוהבת אותו. ואני אגיד לך, אבל זה לא האמת, תגידי, אז מה, אני לא יכולה, אני לא מתחברת לזה, אני מבינה, אבל לא מתחברת לזה. אני מסביר לך משהו רציני ביותר, מה הבנת אותי? אני צריכה לעשות את זה באופן יומיומי. מה, מה לעשות ביום? להפריד בצורה למהות. להבין למה, לשאול שאלות למה, כל דבר למה. למה זה עושה לי, מה זה מתגיד? דוגמה, עכשיו עשית ככה, נכון? כן. למה זה עושה? כי הציג לי אף. זאת הסיבה האמיתית? כן. נגיד שאת עכשיו עשית ככה, למה עשית ככה? כי גרדה לי עין. אז מה אם גרדה לך עין? גרדתי. למה? זה גרד. אז מה? אז הזמה. מה זה הזמה? מה, מחויב שזה לא יגרד? כן, הוא מגרד לך עוד גרד. למה אבל אז מה? אתה רוצה להרגיע את זה. למה? רוצה להרגיע את זה, יפה. אז זה לא בגלל שזה גרד, זה בגלל שרציתי להרגיע את זה שזה מגרד. נכון. מהות וצורה. עכשיו עוד פעם מגרד לי. רגע, חכי. אבל למה? אז מה אם זה מגרד? אז זה לא נעים. אז זאת אומרת, מה המהות? לא נעים. מה הצורה? מגרד. אני מנסה להסביר לך שאפילו פעולה פשוטה של גרדתי, להגיד, למה גרדתי? כי זה מגרד. לא אמרת כלום. למה גרדתי? כי הרגשתי תחושה מסוימת ולא רציתי אותה, והרגשתי ממנה רע ולא רציתי להרגיש רע, ובגלל זה גרדתי. לא בגלל שאכפת אם זה מגרד או לא. בגלל שלא רציתי להרגיש את הרע מהדבר. Okay. כי לא רציתי אותו. נגיד, את הולכת לאכול. למה אני אוכלת? כי אני... רגע. אבל זה לא האמת. זה עושה לי טוב. למה אני אוכלת? כי אני לא רוצה להרגיש רע מכך שאני רעבה. נכון. עכשיו, מה שאני בא לומר לך, שזה ביום יום, אז תרגל את זה. אני צריכה לאכול. סבא, למה אני לא לאכול? לא, אני אומרת בכלל. אני צריכה לאכול? כן. צריכה? יפה. צריכה לאכול או רוצה לאכול כדי לאכול להתקיים? רוצה. להגיד צריכה זה להפוך את האפשרי למחויב. להגיד אני צריכה לאכול, זה כמו להגיד אני לא אסתדר בלי אבא שלי. זה אותו דבר. עכשיו, מה האמת? שאת לא באמת צריכה לאכול, את רוצה לאכול. למה את רוצה לאכול? כי את לא רוצה למות.
כי את לא רוצה זה, לא יודע מה. זה עניין של גישה לחיים, זה לא רק מול אבא שלך, זה עניין עקרוני, זה עניין עקרוני. כל מקום שאת אומרת אני צריכה משהו, אני באמת צריכה אותו, שאני רק רוצה אותו. אוקיי. מה את מבינה? הבנתי, מה שאמרתי, עם המהות וזה, אבל עכשיו, מה קורה אם אני לא מוצאת, זאת אומרת, כל הדברים האלה שאני מוצאת אותם בגורמים חיצוניים, אוקיי, בצורה, אני לא מוצאת אותם בפנים, אני צריכה להרגיש את זה, אני צריכה להאמין בזה. צריכה? אני רוצה. אני רוצה להאמין בזה, ואם אני לא מצליחה להאמין בזה, אז אני תשובה... אז עכשיו תקשיבי, לא, אז תשובה לצורה. אני יודע שאני מספיק חכמה, אז תקשיבי, אז... אם אני חושבת שאני צריכה להרגיש את זה, אז אני צריכה את אבא שלי. אבל אם כל דבר בחיים שאני חושבת שאני צריכה אותו, אני מצליחה להבין ולהרגיש שאני רק רוצה אותו, אז אם אני לא מצליחה להרגיש אותו, אז לא קרה כלום. רוצה אפשרי, צריכה מחויב. כן. Okay. עוד פעם, תקשיבי, זה עובד ככה. שאני חייבת. זה עובד ככה, זה עובד ככה, דוגמה. אני אוהבת את אבא שלי כי, זה צורה, כי מה המהות, אני רוצה להרגיש הגנה ביטחון אהבה לא יודע וכו'. עכשיו, איך אנחנו מתקדמים קדימה בתהליך? וזה עניין שאת עושה אותו בכל החיים, בכל התחומים, כמודל, מהות, צורה, מה המהות, מה הצורה. מישהו אמר למישהו, רגע, מה המהות, למה הוא אמר את זה? תמיד הלמה הזה, הלמה הזה זה חושף את המהות. למה הוא אמר לו ככה? למה הרגשתי ככה? למה חשבתי שהוא חשב? למה ש... תמיד הלמה הזה מוציא את המהות של הדבר, אוקיי? אוקיי. זה כמו שוחטים תמיד, למה? למה? עכשיו בוא נלך אחד פנימה. מה אצלך מחויב? מחויב לי שאני ארגיש הגנה, ביטחון, אהבה ללא תנאים, משמעות לחיים וכו' וכו'. ואני יודעת להשיג את זה רק דרך אבא שלי, נכון? עכשיו, נשאל שאלה פנימה יותר. אז מה המהות פה? כל הרשימה. לדוגמה? ביטחון, הגנה, כסף, משמעות, כותל. יפה. אז אני טוען, ותקשיבי, אני טוען שכל אחד ממה שאת קוראת לו מהות, גם הוא צורה. אוקיי. מה שאת אומרת, לא, אבל זה אני חייבת. לא נכון, גם זה צורה בכלל. שזה אומר? זה אומר שעכשיו אני נלך עוד אחד אחורה. איך הוצאנו אותם, מה אמרנו קודם שאנחנו לוקחים את ה... צורה. ו? מאוד. יפה. איך עושים את זה? מה שואלים? מפרקים. כן, אבל איך מפרקים? איך לוקחים צורה? הופכים למהות? איך לוקחים צורה והופכים... איך אוספים את המהות של הצורה? על ידי ששואלים? מה הרצון? לא. ששואלים למה, נגיד, מה הסיבה? נכון, זה אותו דבר, לא? מה זה אומר, מה הרצון? איזה רצון מתמלא לי בזה? כן, מה אני רוצה? אז בואי נשאל עכשיו יותר פנימה. אז מה אנחנו עושים עכשיו? אנחנו עכשיו לוקחים מתוך כל הדברים האלה, הגנה, ביטחון, כסף, כותל, אהבה ללא תנאים, קבלה ללא תנאים. תבחרי מילה אחת. אהבה ללא תנאים. אוקיי. אני אומר שזה עצמו צורה. אוקיי. בוא נראה מה המהות שלו. עכשיו, אנשים בדרך כלל לא חושבים שאהבה ללא תנאים זה... צורה, חושבים, זה המהות, מה זאת אומרת? מהות. אוקיי, אני אומר שזה לא המהות. בואי נכנס פנימה. איך נכנסים פנימה לתוך אהבה ללא תנאים? תראי, אני חייבת להשיג אהבה ללא תנאים, ואני חושבת שנשיג את זה באמצעות אבא שלי. אני אומר שאת לא חייבת את אבא שלך, כי את גם לא חייבת להשיג אהבה ללא תנאים. עכשיו, איך תשכנע אותי שאני לא חייבת להשיג אהבה ללא תנאים? על ידי שאני אשאל אותך, מה שואלים? איך אוספים את המהות? מה אמרנו? מה שואלים? למה? אוקיי. אז תשאלי את השאלה. למה? למה מה? למה אני צריכה? למה אני חושבת שאני? למה אני חושבת שאני צריכה אבל לא בנים? כן. נו. נו. בוא נחשוף מה יש מאחורי אבל לא בנים הזאת. אבא שלך אוהב אותך לא בנים, נניח. נותן לך תחושה שאוהב אותך לא בנים. לא אומר שזה עם בנים, אבל נגיד שזה בלי בנים. טוב, לקחתי משהו, מה זה לא לעניין? כי אבל לא תנאים, את פרקת את זה, אז זה גם ביטחון, זה הגנה, זה בדיוק אותו דבר. אז מה הכי עמוק שאת יכולה להגיע? מה המהות של זה? כאילו ביטחון, ביטחון. ביטחון? כן. למה את רוצה להכניס ביטחון? כי נותן לי תחושה של...
רק אל תגידי לי תכף כי אני רוצה להגיש ביטחון. לא. יציבות. יציבות? לא, הכל בסדר, איך אני אגיד את זה? ביטחון. אנחנו מפרקים ביטחון, אני יודעת מה? למה את רוצה להרגיש ביטחון? בשביל להרגיש... שלא לפחד. לא לפחד ממה? רגע, אז מה שחשוב לך זה לא לפחד בעצם. כן. זאת אומרת, אני לא רוצה לפחד. כן. ואני רוצה שיתנו לי את כל התחושות האלה כדי לא לפחד. נכון. בסופו של דבר. בואי נגיד, נלך לך לא לפחד. למה את רוצה לא לפחד? כי פחד לא עשה לי טוב. מה גורם לכך שאתם מפחדים? זאת אומרת שאם לא היית מפחדת משום דבר, לא היית צריכה הגנה, ביטחון, כסף, עזרה, אבל לא תנאים, קבלה לא תנאים, משמעות לחיים, ואז את אומרת לאבא שלך משוחרר. כן, כאילו, כן. לא, זאת אומרת, את עדיין יכולה לשחק את המשחק. בדיוק, בדיוק. אבל את לא באמת מחויבת למשחק. בדיוק. יכולה מתי שאת רוצה, נגיד פוס. נכון, אז כן, אז פחד. יפה. לא רוצה לפחד. מה את מפחדת? מהמון דברים. מה הדוגמה? עכשיו תכף תגידי, אני מפחדת שלא יאהבו אותי, אני מפחדת שלא תהיה לגנה, שלא יגידו. לא, לא, זה לא זה. מה לא זה? כאילו, אם אני נכנסים כבר יותר לעומק, אז אני באמת לא ממש יודעת. עוד יותר גרוע. נכון. אז מה את מפחדת? אבל אני מפחדת, אתה לא בדיוק ממה. זה מין, תראה, אבל כן, זה כאילו הכל... אני יכולה להגיד לך, אני מפחדת שככה וככה וככה. ולמה את מפחדת מזה? אז מה תגידי לי? ואז אני אגיד לך ככה, ואז תגיד לי... ולמה את מפחדת מזה? אז תגידי, כי אני לא רוצה שזה יקרה. אז תגיד לך, אבל למה את לא רוצה שזה יקרה? נו, נו. לא, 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 תמשיכי. תקשיבי, את מבינה מה את אומרת בעצם? שכל החיים שלך את סובלת, לא... לא כל החיים. לא, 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 אני, לא, לא, אני אתקן. כל החיים שלך, כשאת סובלת, בסופו של דבר את לא יודעת למה. נכון. לא שכל החיים שלך את סובלת, אבל כל החיים שלך, כשאת סובלת, אם את בודקת למה, וואלה, לא יודעת. נכון. אפילו נגיד שהרביצו לך וכואב לך, את סובלת. אם שואלת לך, למה את לא רוצה שהרביצו לך? נגיד כי זה כואב לי, נגיד לך זה אם זה כואב לך. מה יש מאחורה? לא, אבל עושה לי רע, אבל למה שכואב לא עושה לך? למה? עכשיו, אין לך תשובה לעצמך, ואת עדיין סובלת מזה, את מבינה כאילו כל הסבל שיש לך בחיים, את לא יודעת אפילו למה בכלל. אני יודעת, זה סיכוי הכי גדול. נו, נו, אז לכן, למה אמרתי לך את זה? כי אני רוצה שתהיה לך מוטיבציה לחפש את הלמה. אוקיי. למה תחפש את הלמה? את רוצה שרביצו לך יותר חזק? עד שתהיה חייבת להיפטר ממנו, ואת שואלי למה יותר חזק? את הבנת מה אמרתי עכשיו? כן. כי אם הרבה שלך מספיק חזק, אתה תגיד, אני חייב להשתחרר מזה, אז אני חייבת להבין למה אני סובלת. אז אל תחכי לזה שהרבה שלך כל כך חזק, כשאתה תגיד, אני חייבת עכשיו להבין את הלמה הזה, ולא אומר אותי כלום. נו, אז אני לא יודעת... למה אני אשתגיע מזה? אבל אני לא יודעת... בואי תעלי השורות. אני זורקת מה שבא לי. אני לא יודעת, אני לא אומר זה. טוב, את לא לפי הספר. לא, לא בדיוק. אז למה? למה אני מפחדת? כי... מה את מפחדת? אוקיי, מה אני מפחדת? מפחדת... מה את מפחדת ולמה? אני חוזרת עוד פעם עם דברים האלה, אבל בסדר, אחר כך נגיע אולי. מפחדת שלא יעבור אותי. מפחדת לא להיות מספיק חכמה. אני אומרת לך מה שבא לי. בסדר, בסדר, בסדר. כי אני מנסה כמה לחפור כאילו עם עצמי, לא מגיעה לכלום. אולי כי אין כלום, אבל אני לא מצליחה, זה הדברים שעולים לי. אז אני לא מפחד שלא אהבו אותי, שאני לא טובה מספיק, שלא אהיה חכמה מספיק, שלא יהיה לי ביטחון. מה הדבר שהכי מפחיד אותך? שאין לי... מה הכי מפחיד אותך? שאין לי ודאות, שאין לי ודאות, שאין לי... אם היו אומרים לך שנגזר עליך מאסר עולם לנצח, למה הרגיע אותך? והיא יודעת את זה בוודאות. כאילו מה שמציג לך פה זה הוודאות? כן. כן. אם היא יודעת בוודאות שאת הולכת לסבול לנצח. אבל בוודאות. הכי בוודאות שהיה לך אי פעם אחרי. היית נרגעת?
כאילו, האם באמת מה שחסר לך פה זה הוודאות? עד כמה הוודאות היא הדבר, או עד כמה הוודאות שטוב היא מה שחסר לך? ודאות שטוב, זה ודאות? לא, ואם ודאות שרע, אז זה טוב, העיקר שיש לי ודאות. לא יודע, אני שואל, תנסי להתבונן. אני לא בטוחה שזה ודאות של טוב, זה ודאות באופן כללי. רוצה שאני אגיד לך לאיפה המחקר הזה הוביל אותי? אני אגיד לך. את רוצה? בטח. אגיד לו? למה בטח? אגיד לו, אני רוצה לבד. בוודאי שאני רוצה, לא? בוודאי. המחקר הזה הוביל אותי לשאלה יותר פנימית. מה האמת? האם באמת אני אמורה לפחד או לא? האם באמת אני אמורה לפחד? עכשיו תקשיב, אני כבר אלך איתך לסוף התהליך. בסוף התהליך זה עובד ככה. למה אני אוהבת את אבא שלי? כי הוא גרם אליו אשתו. בדרכים כאלה ואחרות. אוקיי, אז במה אני, מה אני בעצם רוצה לך? אשתו. מה אני רוצה יותר? אבא אשתו ואת אבא שלי? מה אתה רוצה יותר? אשתו. אבא אשתו. אם אבא שלך יגרום לך להנשארה. לא רוצה אותו. אין מה לעשות, כך עובד המוח. עכשיו, בעצם השאלה אני שאלתי, למה את רוצה להרגיש טוב? הרי בזה מתחיל כל הסיפור. למה אני רוצה להרגיש טוב? אם רק היית מתפטרת מה אני רוצה להרגיש טוב הזה, את יודעת כמה טוב היית מרגישה? אוקיי. או לפחות לא היית מרגישה רע, את יותר לא יכולה להרגיש רע. אם רק תפסיקי לרצות להרגיש טוב, את יותר לא מרגישה רע. אז בעצם השאלה אני שאלתי, מה השאלה אני שאלתי? למה אני רוצה להרגיש טוב? או איך אני, מה? תחשבי, תחשבי, לאיפה הכל מתנקז? לטוב, לאיפה טוב? מה את רוצה? תקשיבי, בואי נעצור פה שנייה. מההתחלה עכשיו אנחנו מתחילים. אחרי כל מה שדיברנו עד עכשיו, נתחיל מההתחלה. מה את רוצה? טוב, להרגיש טוב. זה כולל את אבא שלי עכשיו? לא, מה הדבר מה הפחד שלך? את התחלת ב- אני מפחדת שאבא שלי... נכון, כבר פירקנו את זה. יפה, אז החלפנו לי, אני מפחדת לא להרגיש הגנה, ביטחון, אהבה, קבלה, משמעות. בסדר? נכון. יפה. מה יותר עמוק מזה? בפשיטות, אני מפחדת שיום אחד אני ארגיש רע. זה כל הסיפור. אבל אם אני אומרת שאני רוצה להרגיש טוב, זה לא מפחד להרגיש רע? לא, סבב, לא, לא. בסדר, ברור. כי אם לא, השאלה שאת חושבת שיכול להיות שתרגישי רע. עוד פעם. יש, אני מפחדת שאבא שלי ימות ואני לא יכולה להתמודד. אוקיי? לך. תקים ישיבה. תן לתלמידי חכמים לקרוא תהילים. ואז תהיה סמוך ובטוח שגם אם הוא ימות, עדיין נשמתו תתקיים בעניינן. זה הפתרון. אוקיי, יפה, ואם אתה, זה לא עוזר לכם, גם תצאו ביום כיפור, שלוש פעמים ברציפות. אוקיי, עכשיו, יש פנימי יותר. זה לא אני מפחד שאבא שלי ימות, זה אני מפחד להישאר בלי תחושה של הגנה, ביטחון, עזרה, אהבה, קבלה, וכו' וכו' וכו'. ואם זה מה שאתה רוצה, אז אומר, תלך לפסיכולוג, הוא ילמד אותך לעשות חשיבה חיובית, לא יודע מה, יעזור לך. אבל יש יותר פנימי. יותר פנימי זה לא אני מפחדת שאבא שלי ימות, או אני מפחדת שלא יאהבו אותי, או אני כל הקשקושציה הזאת. משהו בסיסי, אני מפחדת להגיע למצב שבו אני לא, שבו אני ארגיש רע. זה, כאילו, זה ללכת דוך פנימה, במקום ללכת איתי סחור, סחור, אני מפחדת שאני לא אהבת עצמי, שלא אהבו אותי, שאני לא אהיה חכמה. מה זה מעניין אם את חכמה או לא בכלל? מה זה משנה? מה שאכפת לך זה לא שהם לא תהי חכמה, או שלא יאהבו אותך, זה לא מה שמשנה לך. מה שמשנה לך, מה משנה לך בעצם? שאני לא מרגישה. עד כמה את חווה את מה שאני אומר לך, עד כמה את מזדהה אם אני רוצה שאהבו אותי, או אני רוצה להרגיש טוב. כי, אם עכשיו אנחנו מסיימים ואת יוצאת, טוב, אני רוצה שהוא יאהב אותי. מה, לא הבנת שאת רוצה להרגיש טוב בסוף? עוד פעם נעולה לי על אני רוצה שהוא יאהב אותי. לא, לא, לא. אני מבינה מה אתה אומר. כאילו, השאלה היא כמה את מפנימה, כמה את באמת מבינה שמה שאת מחפשת פה בחיים זה להרגיש טוב הזה. עכשיו, זה נכון שכרגע את מרגישה טוב דרך משהו. נכון. אבל עד כמה את זוכרת שאת בכלל לא רוצה את המשהו? אם היית יכולה להרגיש טוב בלי זה, אז בלי זה. נכון. אבל עד כמה, וגם אם רע לך, זה לא בגלל משהו, זה בגלל ש...
בגלל שאת לא רוצה את זה בכלל, זה לא קשור למשהו הזה בכלל. נכון. השאלה עד כמה את זוכרת, חובה, מבינה, מפנימה את הדבר. טוב, זה התחלה. בסדר, בסדר. כשאת הולכת בחנות, את אומרת, איזה סמלה יפה. איזה סמלה יפה, או כמה אני רוצה אותה וכמה טוב אני חושבת שאני ארגיש כנראה איתה. אוקיי. מה עובר לך בראש? היא יפה? או... עכשיו עובר לי יפה. בסדר, בסדר. כן. אבל אני בא להראות לך שזה חלק מהתרגול, זה חלק מהעניין של להפנים, מה האמת, האם אני, האם זאת סמלה יפה, או שפשוט אני חושבת שכשאני אהיה איתה אני ארגיש מאוד טוב, לכן אני אומרת שהיא יפה. אז רגע, עכשיו שכשאני מרגישה רע, אוקיי, כי אני, יש לי מין נטייה כזאת להשלים את כל העולם בערך, הוא עשה לי את זה ככה, אז אני אומרת, זה בעצם לא... לא גורמים סביב... אז בוא נלך עוד פנימה. אוקיי, זה פשוט אני לא רוצה להרגיש רע. לא, מה זה טוב ומה זה רע? בוא נלך עוד אחד פנימה, מה זה טוב ומה זה רע? מה זה טוב? שאת אומרת, אני רוצה להרגיש טוב. למה? אוקיי, זה צורה. מה המהות של אני רוצה להרגיש טוב? למה את רוצה להרגיש טוב? שלא להרגיש רע. לא, זה אותו דבר. למה את רוצה להרגיש טוב ולא רוצה להרגיש רע? כי נעים לי. ולאן את רוצה שיהיה לך נעים? כי טוב לי. אז בסדר, אז לא אמרנו כלום, נכון? לא, לא, אז אני אשאל אחרת. למה את רוצה להרגיש טוב, נעים, ולא רוצה להרגיש לא נעים, רע? כי? כי? תני לי את התשובה הכי טובה שלך. למה? למה? מה יש לך? למה? כי ככה, כאילו מה? כי ככה מה? כמעט, למה את רוצה להרגיש טוב ולא רוצה להרגיש טוב ולא רוצה להרגיש לא נעים ולא רוצה להרגיש סבל ולא רוצה לסבול ולא רוצה להרגיש... למה? כי זה נעים וזה לא נעים. לא, לא, אבל למה את רוצה להרגיש נעים ולא רוצה להרגיש לא נעים? ככה אני רוצה. אוקיי, בסדר. אז אל תדברי. אוקיי. אה? לקח לי זמן. אוקיי. כי ככה אני רוצה. אוקיי. זאת אומרת, שמתי נעים לך? שאני רוצה. מה את רוצה? שאני רוצה שיהיה לי נעים. לא, לא כשאת רוצה שיהיה לך נעים. אולי, אנחנו לא יודעים עדיין. כשאת רוצה את מה שקורה, נעים לך. כשאת לא רוצה את מה שקורה, לא נעים לך. נכון. בזה תלוי כל הסיפור, כולו, כל התורה כולה. וכולי וכולי, יש עוד עומק, אבל בעיקרון. האם פעם קרה לך שהרגשת, שרצית את המציאות, ובכל זאת הרגשת רע? לא. האם פעם קרה לך שלא רצית את המציאות והרגשת טוב? לא. בסופו של דבר יש אותך ויש את המציאות. נכון. אם את רוצה, טוב לך, נעים לך, כיף לך, נחמד לך, אושר לך, שמח לך. אם את לא רוצה, ההפך. אוקיי. אם את גם רוצה וגם לא רוצה, אז חצי חצי. אבל בסוף, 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 איפה זה מגיע? לרצון. רגע, אבל אני רוצה להבין משהו, כי כן. אני כבר די כאילו מבינה. איזה השאלה כמה... לא נכנס. עוד נכנס. מה הקטע? למה זה לא נכנס? כמה פעמים ישבתי עם עצמך, כמה פעמים ישבתי עם עצמך, לקחת, למה אני עושה את זה ולא אחרת, עד שהגעת לי כי ככה אני רוצה, כי אני חושבת שזה טוב וזה רע. ולעולם לא קרה, כן. בסדר, אז הנה, אז עושים, ככל שתעשי את זה יותר פעמים, ככה תרגישי את זה בסוף. מיומנות. להתבונן בזה. להתבונן בזה ביום יום. לא תיאורטי, לעשות את הפעולה, לבדוק, להתבונן. למרות שהרבה יותר קל לא להתבונן. בוא נתחיל מההתחלה. בטווח המיידי. יש משהו שטוען, לא, מי אמר יותר קל? בטווח המיידי הכי קל לקחת הלוואה ואת הריבית לשלם אחר כך. עם כנסות והצמדה. עכשיו תגידי לי משהו. יש מישהו שעוקבת בעולם, דוגמה? כן. כרגע, את מי? את אבא שלך. אבא שלך. עכשיו בואי נלך פנימה. למה את אוהבת את אבא שלך? כי הוא רשימה. כי? אחד מהם. קוטל. כי הוא... ביטחון. כי מה? כי הוא נותן לי תחושה, כי הוא נותן לי להרגיש ביטחון. יפה. מה השאלה שאת אמורה לשאול את עצמך עכשיו? למה? למה מה? למה? רגע, זה המהות והצורה. כן, מה את עכשיו שואלת? למה אני מרגישה ביטחון? למה אני רוצה להרגיש ביטחון? נכון, לא למה אני מרגישה איתו ביטחון. לא מעניין אותי. מה, את לא מעניין אותי למה אני מרגישה איתו ביטחון. למה אני בכלל רוצה להרגיש ביטחון? כאילו, לכי לשורש של הדבר. לא למה אני מרגישה איתו ביטחון, כי זה לא מעניין. למה אני בכלל רוצה להרגיש ביטחון? למה את רוצה להרגיש ביטחון? כי אני רוצה להרגיש טוב. בסופו של דבר.
מה? אוקיי. מה זה אומר אני רוצה להרגיש טוב? מה זה טוב? אני רוצה... כרצוני. שהמציאות תהיה כרצוני. כן, לא הגיוני. לא הגיוני. לא רק שתהיה כרצוני, שתהיה רק כרצוני, תמיד, ושלא תעיז לעשות אחרת מה שאני רוצה. מה שאני הולך בחוץ? מה, שאלוהים יעשה אחרת מה שאני רוצה? נכון. אבל תראי, כל כך הרבה אנשים רוצים כל כך הרבה דברים. הוא צריך בסוף לקבל החלטה. נכון. כל פעם שהוא מחליט לעשות משהו, או שמישהו רוצה, אז לשמול מישהו אחר שרצה אחר. נכון. כן, כשאתה מציג את זה ככה, אז יש לי חוצפה. זה כמו אני אגיד לדוגמה, נגיד שורים לך תכיני ארוחה. אבל לכמה אנשים? 10,000. ואת צריכה לקרוא לתכים של כולם. אז יש לי קצת חוצפה, לא? זה סוג של חוצפה. אבל לא אכפת לך, אומרת זה מה שאני רוצה. אז אני מסתכלת עכשיו, אז אני אומרת, זה חוצפנית, כן. כן, אני מבינה, אוקיי. כאילו, בסדר, אני צריכה להכין את זה, זה לא... אוקיי, חכי, תקשיבי. יש פה המון דברים. בואי, אני רוצה להסביר לך מה את מתרגלת. אוקיי. את מתרגלת את הדבר הספציפי הזה. כל פעם שרע לך ממשהו, נגיד, את שומעת בחדשות ש... שמה? אני לא שומעת חדשות. אוקיי, את רואה בטלוויזיה ש... מת חתול. מת חתול. למה רע לך? לא מת חתול. הרגו חתול, אתה לא בחתול. נכון. את אומרת, איזה... מה את אומרת מיד, אינסטינקטיבית עד היום? מה היית אומרת? איזה אנשים רעים? איזה אכזריות? למה רע לך בגלל מה שקורה בחוץ? מה עכשיו עושים? פנימה. חפשים את ה... למה רע לך? כי את לא רוצה שזה יקרה. אם היית רוצה שזה יקרה, היא מוחקת כפיים. אוקיי. את יפה לך לפעמים שזה יקרה. כי זה נותן לי להפסוע. את צודקת, נכון. את צודקת, נכון. אל תרצי שזה יקרה ותסבלי. בסדר, כאילו אף אחד לא חייב אותך לרצות, אבל תביני את העלות. אוקיי. בסופו של דבר, את לא רוצה שיתעללו בחתול כי... ולמה זה עושה לך רע? כי את פשוט לא רוצה שיתעללו בחתול. נכון. ולמה את לא רוצה שיתעללו בחתול? נגיד, כי זה מזכיר לך שמתעללים בך. ולמה את לא רוצה שיתעללו בך? כי זה עושה לך רע, ולמה זה עושה לך רע? כי את לא רוצה שיתעללו בך. בסוף הכל מתנקז לי, או שאני רוצה את זה, או שיש מציאות, אם אני רוצה אותה, טוב לי. אם אני לא רוצה אותה, רע לי. ואין בלתו. לא משנה איך אתה סובבי את זה. בסוף, יש בתאריך X, בשעה Y, בשני הזאת, יש מציאות. את רוצה אותה? כמה את רוצה אותה? 10%, 10% טוב לך. 20%, 20% טוב לך. 98%, 90%. לא רוצה אותה? 70%, 70% רע לך. ולא משנה מה... לא, אבל תקשיבי טוב טוב. אני מבינה. אבל גם לא משנה מה תהיה המציאות. זה מה שאני מנסה להעביר לך את המסר. הצורה לא משנה, המהות משנה. לא משנה מה תהיה המציאות. תבין, את חייבת להבין את זה. זה שינוי דרסטי בסיפור. לא משנה כמה כסף יהיה לך, משנה כמה תרצי את המציאות שתהיה לך. תהיה לך הרבה מאוד כסף, ובסך הכל הסופי לא תרצי את המציאות. אז זה לא משנה. יהיה לך עכשיו הרבה מאוד כסף ותהיי בטיול סביב העולם. ולא תרצי את זה שיש יתוש. ומאוד לא תרצי אותו. רע לך. אם יהיה לך כסף, ותגידי לא אכפת לי שיש לי יתוש, שיש לי זה. אז טוב לך. אני לא מצליח לשאול את זה, אתה פשוט ככה מרגיש. קודם כל, השאלה היא לא. עכשיו השאלה היא לא איך אני משנה את הרצון שלי. לפני כן, קודם כל שתביני... קודם כל, קודם כל, לקחת אחריות, זה לא המציאות רע, זה אני לא רוצה אותה. וזה גם לא מציאות טובה. את לא נותן לזה קרדיט למציאות. זה לא מציאות טובה, אני רוצה אותה. המציאות אף פעם לא הייתה טובה. זה את רצית אותה. המציאות גם אף פעם לא הייתה רעה. את לא רצית אותה. המציאות כמו שהיא, איך אני, מה אני רוצה? לא? עכשיו, שימי לב איך הכל התחיל. אני מפחדת שאבא שלי ימות. כן. מה בעצם האמת שמה את מפחדת להגיע למצב שבו? שאני לא אקבל את מה שאני רוצה. בסופו של דבר, לא? אני רוצה שהוא יהיה ככה בשביל ככה. שאני לא אקבל את מה שאני רוצה? לא. עכשיו אני את זה הפוך. תראי, מה אמרת שאני לא אקבל את מה שאני רוצה? מי אחראי? המציאות. אתה יכול להגיד שאני לא ארצה את מה שאני מקבלת. נכון. לזה התכוונתי. כאילו, שאני לא אקבל
מה שאני רוצה. כן, נכון, השלחתי את זה החוצה. כאילו, שרק שאלוהים לא יעיז לתת למה שאני רוצה. נכון. אוקיי, אני אגיד שאני לא ארצה את מה שהוא נותן לי. נכון. נכון, נכון, נכון. אתה כאילו, על הדברים הקטנים האלה, וכאילו זה... למה? זה כל הרעיון. זה תלבסק פה, פה זה דיבת העניין. אז מה את רוצה בעצם? בוא נתחיל מההתחלה, מה את רוצה? אני רוצה... שהכל... אבל שתביני, גם עכשיו שמדברת איתי, חלק מזה את מדברת מתוך הוויה, וחלק מדברת מתוך הבנה. נכון. אבל צריך להגיע למצב שאת מדברת באמת מתוך הוויה, שאת באמת בלב שלם מבינה שאם עכשיו אומרים לך, נגיד אלוהים אומר לך, תגיד לי, מה את מעדיפה? שישרפו לך את כל המשפחה באש, או שיהיה לך שהמשפחה תוכלי תצליח. אז אם יש לך שכל, אם אין לך שכל, את אומרת לו, כן, כן, אני רוצה שתציל את המשפחה. אם יש לך שכל, את אומרת לו, מה אני ארצה יותר? לא משנה לי מה אתה נותן לי בכלל. מה, איפה תהיה מציאות שאני ארצה אותה יותר? שמה? שמה. כי זה לא משנה מה קורה בכלל. נגיד אני אומר לך, מה את מעדיפה? למות במחלה סופנית, או למות עם סבל ואיסורים, עם, לא יודע, טיפולים כימותרפיים, במחלות, או למות בגיל 100 בחופשה חלומית. עכשיו, מה הטיפה שיגיד? כן, רוצה למות בגיל 100 בחופשה חלומית. מה החכם יגיד? בסוף, מה אני ארצה יותר? מה, אל תתחייב לי על מה יהיה בחוץ, תתחייב למה יהיה בפנים. תקשיב, מה אם אני אמות ככה או ככה, זה אני משאיר לשיקולך האישי. אם אתה כבר שואל אותי מה אני מעניין,